אני רעב. אני רעב ויש לי חשק בלתי מוסבר לממולאים. אז אלה הירקות שיש לי במקרר היום. קישו, עגבניה ופלפל. יש בשר טחון, יש אורז, יש עגבניות קצת לרוטב, יש תבלינים, יש תבלינים לאורז. נתחיל לעבוד קצת. פלפל יש, עגבניה, שאפשר להוסיף את המיץ שלה ואת התוכן והעגבניות שהולכות להיות רוטב. יש עגבניה, צריך בזהירות כדי לא לקרוע אותה למטה שלא יתפרק. מה נשאר? קישו. צריך להמציא איזה פטנט למברגה. מה אני יכול לחבר את הכפית למברגה? וואלה, אני אנסה את זה. יש מקום לבשר? גם את זה צריך בעדינות. יש מקום לבשר. יש עוד מקום. היי, נקרא קצת, לא נורא. יש קישואים, יש פלפל, יש עגבניה. אפשר לקצוץ את זה ולהוסיף לרוטב בקישואים. האמת שלא אכפת לי לעשות את זה. זה הולך להתפרק, זה יכול להיות קיצוץ גס גם. סבבה. בשר. תבלינים. קצת פטרוזיליה. קצת הרבה. קצת שום. בצל קצוץ דק,
תבלינים קצת, מלח וג'ינג'ר, פלפל שחור, קינמון, הל, ציפורן, פפריקה, כורכום, כמון וצ'ילי. זה אני רוצה לערבב את זה ביחד, לעשות לי מין רסל ירון. ואז חלק להוסיף לכאן ולהשאיר לי קצת לרוטב עגבניות. זה לא צריך, יש ידיים. זה גם יכול להיות איזה קציצות מחר. כן, קציצות בלאפה עם אמבה וחמוצים. יש מצב. יש לי פה רק קישור עגבניה ופלפל, וכאן יש חצי קילו בשר. את האור הזה נלך לעשות בצד, וזה הולך להיות נטו בשר. נראה לי מספיק, לא רוצה למלא את זה עד הסוף, שיהיה לי מקום להכניס קצת נוזלים בפנים מהרוטב. כן, בהחלט יהיה מחר קציצות, לפחות כמה. קצת שמן. תבלינים שנשארו, אפשר להכניס כל שאריות של ירק שהוצאתם, קישואים, עגבניה, פלפל, מה שבא לכם בפנים.
שום. עגבניות עם הנוזלים שלהם והחרצנים. יש גבוהה, אני רוצה שזה מתפרק לחלוטין. 10 דקות בערך. אוקיי, זה מספיק טוב לי. וימשיך להתפרק בבישול. רסק עגבניות אחד עם קצת מים וקטשופ במקום סוכר. אפשר להכניס את הירקות. קצת פטרוזיליה. מוריד את זה לאש בינונית. ואני רוצה לתת לזה לפחות איזה 3/4 שעה, שעה אם לא יותר. אני רוצה שהרוטב קצת יצטמצם ויסמיך. מכסה ככה קצת פתוח. אורז בסמטי, שטפתי אותו היטב, הוא הספיק להתייבש עוד פעם. שמן. התבלינים שאני הולך לשים כאן זה קצת שווה בצל, זרעים של כוסברה וזרעי אניס. מי שלא אוהב את הדברים האלה באורז, זה מוזמן לשים את זה בתוך איזה טיון שהוא רוקן, ולא אכפת להרגיש את זה אחרי זה בפה באורז. זה מתרכך ומוסיף גם קרנצ'יות כזאת. אני רוצה קצת לפתוח אותם. הרבה זמן, כמה שניות. דבוב טוב. כוס אורז, שתי כוסות מים.
זהו. 10 דקות, ברגע שיש חורים באורז, אפשר לקבות ולתת לאורז לנוח. זהו, אפשר לקבות את זה. כל המים יתאדו, יש שחורים כאלה. ניתן לזה לנוח בצד ונמתין בסבלנות. לממולאים מדי פעם אני אוהב לפתוח ולבדוק מה שלומם ולתת להם קצת השקיה. להפוך את הקישואים קצת. וואי וואי וואי, מה מחכה לי? מה המצב פה? וואי, זה שעה בערך. לדעתי זה בהחלט מוכן. כן, בהחלט. חלמנה. 2 בלילה, אנשים רעבים פה. אורז. קצת בצל מטוגן ותבלינים. מחצה. מה ניקח? נראה לי שקישוב העגבניה. קצת מהרוטב והירקות.
וואלה, זה זז. קצת מלח בטוח יחסר לי. קצת פטרוזיליה. בשביל משהו רענן. ואפשר לאכול אורז עם ממולאים, עגבניה וקישו. יש לי גם פלפל למחר ועוד קישו אחד. ותאבון לי. זה טעים האורז עם כל הירקות והרוטב. בואו נראה מה הסיפור של הקבב קישו הזה. חמוד כמו סושי. תאמון לי. מה הסיפור של העגבניה? צריך צלחת יותר גדולה לדברים האלה. טעים עם העגבניה גם. אני מחכה לפלפל מחר. פלפל הכי טעים. וואו, זה מנה צבעונית. רק עכשיו אני שם לב. ירוק ואדום ולבן וכתום וקצת צהוב וחום של הבשר. אני הולך לאכול בישיבה. היה טוב.